זוג לא מפרק בדרך כלל בית בגלל שמשהו לא טוב בנישואים, כמו שרוב העם חושב. לא. זה לא שמשהו תקול בחיי הנישואים ואז מפרקים. משהו על פי רוב, יש שם בתהליך הבחירה לא מדויק. משהו בתהליך הבחירה שם היה בלי רגע אחד לשאול, האם אני מספיק מכיר את עצמי לפני שאני בכלל הולך לצד השני. שואל בנות, שמע אמיר, תביא אותו, נתחיל לעבוד על זוגיות. טעות. מה שאתם היום זה הרבה מהזוגיות שלכם. מי שלמד עד היום לוותר, מכניס כבר ויתור הביתה. מי שלמד מה זה לכבד, מכניס לבית שלו כבוד, הוא לא צריך לחנך את הילדים שלו בשביל זה. לא רוצה להתפשר, לא רוצה לזרום שם עם כולם. אתה שואל אותה, סליחה, ספרי לי קצת עליו. אמיר, אתה לא מבין. אין דברים כאלה בכל הארץ. אין. הוא מלאך. אתה אומר, תקשיבי נשמה, אני מבין שהוא מלאך, אבל ספרי לי קצת עליו. קצת. אין, מה אני אגיד לך? כאילו, הוא מושלם, הוא נתינתי, הוא מפרגן, הוא מכיל, אמא שלו חולה עליי, אני חולה על אמא שלו. הם מתים, ואתה אומר לה, תקשיבי נשמה, את עושה לי חשק להתגרש מאשתי ולהתחתן איתו. לא יודע אם ללכת ולאן, מתחרט לי לפעמים, ולפעמים זה נעים. כשהבור ריק ואין בו מים, משהו אחר חייב להיכנס. בתובנה הזאת של בחירת בן זוג, בתובנה הראשונה, יש שם שתי בטריות בתוך הבית, בכל בטריה יש פלוס ומינוס. אתם מזהים מי הבטריה? את והוא. לך יש פלוס ומינוס, ולא יש פלוס ומינוס. עכשיו, זה בדרך כלל תובנה שחבר'ה אומרים, תגיד לי, בשביל זה הביאו אותך? אז כן, לשם כך נשלחתי, אני אגיד לכם למה. כי יש לי להגיד את זה, שלכל אחד יש פלוס ומינוס, ויש לחיות את זה. יש הרבה משפטים שקל להגיד. לך לנמלת, סבבה אחי, אני לפני 9:30-10 לא הולך אליה. בסדר? אתם מכירים את המשפט? יש הרבה דגים בים, כפר אל תבכי עליהם, יש הרבה דגים בים. המשפט הזה נכון עד שהיא נפרדת ממישהו, ואז היא יכולה לשכנע אותך. אין דגים בים. היא זאת שמקודם הרצתה לכל החברות, כפר אל תבכי, יש מלא דגים, אין דגים, אין ים, אין ים. הלך הים גם. הסתכלי מסביבך, תאהבי את עצמך ושמרי את נפשך לעולם. בשאלה הזאת 99.9 מהאנשים נופלים, והיא התובנה הראשונה שבגללה בתים מתפרקים, חד משמעית אגב, חד משמעית. השאלה אומרת כך, מה התכונה הכי חשובה לכם? שתהיה אצלה. אני את המוקש בשאלה כבר הנחתי, יאללה, תתחילו להתפוצץ. מה השם? אינטליגנציה. איזה, שכלית או רגשית? גם וגם. את לא מגזימה קצת? חברים, שאתם מבקשים בתכונה הכי חשובה לכם, משהו שכבר קיים אצלכם, פספסתם את הדיוק של מה נכון לי. שאלתי מה התכונה, כן, אחת, הכי חשובה לכם, לפני שאתם מביאים אותו בכלל, טרום בחירה, לא קשור אליו, מה אני צריך בחיים שלי כדי שתהיה לי זוגיות טובה. ופה צריך לרוץ למינוס ולא לפלוס שלכם.